זאת שילדים אוהבים. שמעון, מתחיל. מתחיל. תן לו תגליד. רוצה שאני אתן לו? לא, תפורת כבר. שמעון, תקדם לשם, בבקשה. תראה את החנות, שמעון. של גיל, איך הוא לחלק? הוא מכיר את מרי קריסמס בוא נקנה משהו בתמורה, כן? אין ברירה. שימו, תראה את הסוכריות על המקל, שימו. איזה מוזיקה לב, איזה טוב. אתה יודע, עם התמונות של סמסונג שלו, זה בכלל מוסיף עוד צבע לצבע. וואו.